כשמדברים על חברות גמר, לא תמיד כולם מבינים בעצם מה אנחנו עושים. אז כשאנחנו חושבים עלינו בתור חברת ביצוע, אחד המשפטים שמובילים אותנו זה המשפט plan the work and work the plan. איך אנחנו צריכים לתכנן את העבודה שלנו ולבצע אותה. אנחנו חברה קבלנית הרבה מאוד שנים, מ-1998, והדרישות מאיתנו בתור חברות גמר הולכות ועולות כל הזמן. היום קבלן הגמר זה בעצם הקבלן המרכזי שיש בבניין. יש קבלן שלט שעושה שלט במעטפת, ואז אנחנו מגיעים, צריכים לעשות את כל הבינוי, גבס, תקרות, מערכות אלקטרומכניות, עושים היום מולטימדיה, עושים תקשורת, עושים ריהוט, גם קונים מקררים, מדיחים, הכל. מספקים ללקוחות שלנו מעטפת שלמה. אז איך עושים את זה? כדי לבצע את זה כמו שצריך, אנחנו צריכים המון ניהול ובקרה. אנחנו מייצרים לעצמנו כמה מערכים של בקרה. אחד זה בקרה פנימית, שזה בקרה תקציבית שלנו על הפרויקטים שלנו, זה בקרה בתהליכי הבנייה. הבנו שאנחנו צריכים לשקף על לקוח שלנו מה אנחנו עושים. אז אנחנו אימצנו לחיקנו לפני בערך שנה וחצי את תוכנת רביט של אוטוקאד. אנחנו קולטים בתוכניות של האדריכלים ומייצרים מודל תלת ממד לפרויקט, שהלקוח יכול לטייל בתוכו, עושים סופרפוזיציה פנימית שלנו, עולים על הכשלים, רואים מה לא בסדר, ויודעים לתקן את זה טרם הביצוע. ואנחנו חוסכים הרבה זמן, כי אין לנו את התקלות ואין לנו את החזרות במשך הביצוע. דבר שני שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים את כל הכתבי כמויות, את כל התוכניות, מייצרים סטטוס הזמנות. בסטטוס הזמנות הזה אנחנו רושמים את כל המוצרים. כל מה שאנחנו מספקים לאתר, מיד, עם תחילת עבודה בשבוע הראשון, מעבירים את זה לאישור האדריכל, מעבירים את זה לאישור הלקוח, מעבירים את זה לאישור הגורמים הרלוונטיים, והדבר הזה של השקיפות זה נותן ללקוח את ההרגשה שהוא עובד עם חברה אמינה. הדבר הבא זה נושא של דוח שבועי. אנחנו עם כל הבקרות הפנימיות שלנו וכל הדוחות מייצרים דוח שאנחנו מספקים אותו למפקח שלנו ומספקים אותו ללקוח שלנו פעם בשבוע, ופה אנחנו רושמים הכל. רושמים את תהליכי העבודה שבמשך השבוע, את תשומות העבודה שדרושות לנו, את החומרים שאנחנו נדרשים, את הבעיות שיש לנו. השקיפות היום זה הדרך היחידה לייצר את האמינות ולייצר אמינות בקבלן. אז הדוח הזה הוא דוח מפורט, הוא גם מייצג מה אנחנו עשינו השבוע, באיזה חומרים השתמשנו, מאיפה קנינו אותם ומה נעשה שבוע הבא, ויש לו כל הזמן מידע מלא על מה שאנחנו עושים באתר. הדבר השלישי שאנחנו מספקים ללקוח שלנו זה נושא של דוח בטיחות. היום נושא בטיחות בענף הבנייה הוא מאוד מאוד מחמיר. כל שנה אנחנו משקיעים בזה סכומי כסף לא מבוטלים כדי לספק גם לעובדים שלנו וגם לאתר את הבטיחות הנדרשת. יועצי בטיחות חיצוניים מספקים לנו דוח שבועי. הדוח הזה מועבר כמו שהוא ללקוח ולמזמין. אנחנו מאמינים שכן לשקף וכן להראות גם שאתה פחות טוב, והשקיפות הזאת גורמת לך להיות טוב. אז בעצם עד עכשיו אני הראיתי לכם איך אנחנו בתור חברה קבלנית מסוגלים לתת ללקוח שלנו את ההרגשה שהוא עובד עם חברה אמינה שמבצעת עבודה בשקיפות, והוא עובד עם חברה שיודעת מה שהיא עושה. כשאני למדתי בטכניון ב-1990 היה לי מרצה בניהול הבנייה שהוא אמר יש הייטק, יש מדטק, יש לואו-טק, יש אנטק ויש הנדסה אזרחית. זה החינוך שקיבלנו אז בטכניון. ועם השנים אנחנו כחברה, כאני והנדסה, השקענו המון משאבים כדי לשנות את הסטטוס הזה. תחשבו איזה מקצוענות חברות גמר נדרשות. נדרשים לדעת לבצע משרדים ברמה הכי גבוהה שיש. נדרשים לדעת לבצע בתי חולים, חדרים נקיים, תיאטראות, קניונים. הכל זה חברות גמר. אנחנו מקבלים מעטפת של שלט מפה, בוא תן לי עכשיו 22 בתי קולנוע. ב5 חודשים. זה הדרישות שלנו. התחום שלנו של הנדסה אזרחית זה תחום אדיר. זה בעצם 10% מהתל"ג. ובתחום הזה אין שינויים, אין דברים מרחיקי לכת שקרו בענף הזה. עדיין שיטות הבנייה נשארו אותו דבר. תחשבו מ-1960 כמה מכונית התקדמה. איזה מכונית נסענו ב-1960 ואיזה מכונית אנחנו עושים היום. איזה התקדמות טכנולוגית. אין שום חברת סטארט-אפ שמשקיעה בענף הבנייה. זה נורא מוזר. אנחנו בשנה האחרונה התחלנו לאמץ חברות סטארט-אפ צעירות שרוצות לפנות לענף הבנייה ורוצות לשנות את הדברים, ואנחנו עובדים איתם בתיאום ומנסים לתת להם את כל הכלים לייצר אפליקציה, לעשות את הכסף שלהם, שיוכלו למכור את זה ושגם אנחנו בענף הבנייה נוכל ליהנות מזה. תודה רבה לכולם.